פרשת השבוע, פרשת צו. כתוב הקדוש ברוך הוא אומר למשה, צו את אהרון ואת בניו למור. זו תורת העולה, היא העולה על מוקדה, על המזבח וכו'. אומר רש"י עליו השלום, צו את אהרון אין צו אלא לשון זירוז, מיד ולדורות. זאת אומרת, יש פה ציווי לא רק למשה רבנו שיגיד לאהרון הכהן, אלא גם משך כל הדורות. אמר רבי שמעון, ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש בו חסרון כיס. דבר שיש בו חסרון כיס, צריך לזרז עליו. מה העניין הזה לצוות מיד, לדורות, דברים שיש בהם חסרון כיס? הגמרא אומרת שהלל הזקן, כשהיה רוצה להקדיש בהמה לבית המקדש, מה היה עושה? מגיע עם הבהמה לתוך בית המקדש, עד הכניסה לבית המקדש, ושם היה מקדיש. למה? חלילה, אם מקדיש את זה קודם, הוא עלול להשתמש עם זה. בטעות, לא רוצה להסתבך. אז מה עושה? מגיע עם זה עד בית המקדש, ושם בבית המקדש היה מקדיש את זה. כתוב שאדם קונה עכשיו בשר לכבוד החג. לא יגיד בשר זה לפסח. למה? אם הוא בשר זה לפסח, זה נראה כאילו הוא מקדיש את זה לקורבן פסח. ואז בהלכה נחלקו הפוסקים. יש מן הפוסקים שאומרים שאם אדם מקדיש בזמן הזה בשר לפסח, לא משנה אם הבשר הזה כבר הבמה שחוטה או הבמה לא שחוטה, מה צריך לעשות? לשרוף את הכל. אין לך אפשרות להשתמש בזה. יש פוסקים שחולקים על זה, אבל כל פנים, ככה יש מן הפוסקים שאומרים שצריך לשרוף את זה, לאבד את זה מהעולם. אם ככה, יוצא שכשאדם מקדיש בזמן הזה, הוא בבעיה הרבה יותר ממה שאדם מקדיש פעם. למה? כי פעם, באדם היה מקדיש, בהמה, יש לו מה לעשות עם זה. מה לעשות עם זה? ייקח את זה, יביא את זה לבית המקדש, אין שום בעיה. מגיע הפסוק ואומר לך, צו אינו אלא לשון זירוז, מיד ולדורות. פירוש הדבר, זה לא רק הוראה שזאת תורת העולה. ברגע שאתה קורא לבהמה בשם עולה, מתי תקרא לה? רק על מוקדה על המזבח. כשאתה נמצא סמוך לבית המוקד, סמוך לבית המקדש, רק שם תקרא. והציווי הזה הוא ציווי מיד ולדורות. אומר רבי שמעון, ביותר צריך הכתוב לזרז בדבר שיש בו חסרון כיס. איזה דבר יש בו חסרון כיס? בזמננו. למה? כי בזמננו, אם אתה הקדשת את זה, אתה צריך לשרוף אותו. אז יש לך חסרון כיס מהדבר הזה. אז יותר הפסוק צריך להזהיר על הדבר הזה, שמה? שאדם יקדיש בזמן בית המקדש רק סמוך לפני שהוא מקריב את זה, ובזמננו בכלל, אדם אחד צריך להיזהר, לא לקרוא לזה, זה אני קונה את זה לפסח, אלא גם אדם שקונה בשר יגיד, זה לכבוד החג, זה לכבוד יום טוב. כי אנחנו מחמירים בדבר הזה שגם בשר שנשחט, גם כן אפשר להקדיש אותו. לכן צריך להיזהר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.